קמנו בבוקר, עלינו לטיסה ונחתנו בבלגרד. משם קונקשן של שעה שעתיים, טיסה למונטנגרו, ומשם עלינו על אוטובוס שלא נגמר, משהו כמו 3 שעות שבדרך עבר במעבורת שלי אישית, זו חוויה שלא הייתה לי. לקראת הערב כבר התחילה העייפות והקושי של הנסיעות והכל, כבר היינו מתים להגיע לפה. קצת הגענו למקום חשוך בלילה, וסגור, אבל הסתדרנו. ובסדר, קמנו היום ליום חדש. הלכנו לראות את האולם, האמת שמשנה לשנה זה רק משתפר, וזה חוויה מאוד מרגשת ככה להיכנס ולדמיין ולראות מה הולך להיות היום בערב. האווירה שאני מתאר לעצמי, מה שיהיה שם זה מטורף, זה אולם סגור, קטן, שהאוהדים יושבים עליך 2,500 מקומות, ואני חושב שזה, רק לדבר על זה, עובר לי צפרמות בגוף, שתשחק בדשא. תחזור. ויקו, את האמת שהגיע אלינו, ושינה לנו את התפיסה לגבי, כאילו, 180 מעלות משנה שעברה, הוא שיטה חדשה לגמרי. קולטים את זה לאט לאט, ואני מקווה שאתה יודע, אימון היום, אימון מחר, נקול את זה עוד יותר טוב. והוא מאמן מצוין, כמובן, דוקטור לקט רגל. באמת אווירה מרגשת, יש פה אנשים טובים, נבחרת מדהימה, כאילו כל שנה אנחנו רק מפיקים לקחים ורק משתפרים, ונקווה שאנחנו נלך כמה שיותר רחוק השנה. תנאים פה מטורפים, אנחנו מקבלים פה מה שאנחנו רוצים. ממש כמו אשכרה נבחרת שבאה לייצג מדינה ומקבלים את מה שאנחנו צריכים. לא חסר לי ולנו כלום. כל האנשים הכי טובים מסביבנו פה, ואנחנו באמת משפחה אחת גדולה וחברים מאוד טובים, שזה לפי דעתי כאילו הכי חשוב. ושיש את זה, אז זה ההתחלה קודם כל. להיות חברים, להיות קבוצה.